השרה להגנת הסביבה, תמר זנדברג. בוקר טוב לך, גברתי השרה. בוקר טוב, עטילה, שבוע טוב. אני רוצה לצטט את יאיר גולן, חברך לסיעה, שאומר כאן אצלנו ביום חמישי, אביתה לא תקום, לא תקום. ובאותה נשימה אתם אומרים, על זה לא תיפול הממשלה. תרבי לי את המעגל הזה רגע. נכון, אין. כי אין שום סיבה שתיפול הממשלה, הממשלה לא נופלת כל יום. מצד שני, התנחלות חדשה לא צריכה לקום ולא תקום. התנחלות חדשה לא קמה במדינת ישראל הרבה מאוד שנים ובצדק. מילא שאנחנו חלוקים עם חלקים בקואליציה ואולי בכנסת על הנושא המדיני, אבל הקמת התנחלות חדשה היא א', מנוגדת לאינטרס הביטחוני, הכלכלי והקיומי אפילו של ישראל, וב', היא מנוגדת להסכמות שבבסיס הקואליציה הזאת. ולכן, גם כשהייתה קואליציה ימין על מלא מלא מלא, לא קמו התנחלויות חדשות. בוודאי ובוודאי לא, כשאנחנו בממשלת אחדות, ממשלה קצת יותר מגוונת, יש שאומרו אפילו מקוטבת מבחינה פוליטית, אבל עדיין התנחלות חדשה מנוגדת לכל היגיון ולכל הסכמה, ולכן אין שום סיבה שהיא תקום. אוקיי, טוב. עכשיו אני רוצה לשאול אותך על משהו שנאמר כאן, אני לא יודע מאיפה לתקוף את זה. האם את תומכת בהצעה לבדוק את ההתנהלות של המשטרה עם התוכנות, דוגמת פגסוס, עם מה שמתגלה בימים אלה, עם החשיפות של כלכליסט? האם את חושבת שזה הזמן להקים ועדת בדיקה פרלמנטרית או אחרת לסוגיה הזאת? אני חושבת שזה נושא שראוי לוועדת חקירה ממלכתית. אני חושבת שהדברים שנחשפים בימים האחרונים וממשיכים להיחשף כל הזמן, הם מבהילים, הם בגדר רעידת אדמה דמוקרטית. המחשבה שמדינת ישראל הדמוקרטית, כאחרונת המדינות הרודניות, רודפת ורוגלת ונכנסת אחרי אזרחים תמימים, אחרי פעילים פוליטיים, עושה בזה שימוש בחקירות, לרבות חקירת ראש הממשלה, שהן לא חקירות בגדר ארגוני פשיעה או פצצה מתקתקת, זה דבר שמרעיד את אמות הסיפים הדמוקרטיות של ישראל, זה דבר שצריך להיפסק באופן מיידי, וזה דבר שצריך להיחקר היטב איך קרה, למה, איך הגענו למצב הזה שהיד כל כך קלה על ההדק, כמו שנחשף בשורה של חשיפות מהימים ואפילו מהשבועות האחרונים, ואני חושבת שזה באמת דבר שמעיניי זה מדיר שינה, ואני חושבת מעיניו של כל אזרח. עד כדי כך, זאת אומרת, מדברת פה במונחים מאוד כבדים, את אומרת, כן. משטרים לא דנים, את אומרת, חקרו את תיקי נתניהו כאילו מדובר במפגעים, במחבלים. אגב, במובן הזה נתניהו לא שונה מהמפגין נגד נתניהו. אני מזכירה לך שמראש הפרשה הזאת נחשפה באמת פעילים פוליטיים שהפגינו נגד ראש ממשלה, דבר שהוא גם הוא לא רק מותר, אלא אפילו חיוני במדינה דמוקרטית. זה לא עניין, באמת אין פה עניין לא של ימין ולא של שמאל, לא של ביבי ולא של אנטי ביבי. השימוש בטכנולוגיה הזאת, בחקירות מן השורה, בפעילים פוליטיים, באנשי ציבור כמו שנחשף, ראשי ערים וכולי, הוא דבר מזעזע והוא דבר שאין לו מקום במדינה כמו ישראל, והוא דבר שצריך להיחקר כדי שאנחנו, אזרחי המדינה, נוכל להמשיך בחיינו התקינים ולדעת שהמדינה הדמוקרטית שלנו לא נכנסת לנו לטלפון, מרגלת אחרינו על לא עוול בכפינו, ואם יש עוול בכפינו, אנחנו צריכים להיחקר ולעמוד לדין בשיטות הקונבנציונליות. כן, טוב. משבר קואליציוני, האם הסיפור של חוק האזרחות הוא יסתיים בשלום? אני רואה עכשיו בדיוק יצאה הודעה מתקווה חדשה, הם יתמכו בחוק האזרחות עם כל ההסתייגויות וכדומה. מה עמדתכם והאם זה יעבור? מרץ תצביע נגד כל הגרסאות של חוק האזרחות משלושה טעמים. אחד, שזה חוק גזעני ומיותר. שתיים, שמרץ כבר, שהסכימה כבר לתמוך בחוק הזה, באמת בניגוד לעמדתנו, זה היה תמורת הסכמה ותמורת מתווה שלא קוים. ושלוש, מכיוון שיש כאן דבר יותר אפילו בעייתי שקורה מבחינת חיי הקואליציה, וזה הדיבור הזה על חופש הצבעה, זה נשמע נורא חופשי, זה נשמע נורא יפה, בפועל מדובר בפרימת ההסכמות הבסיסיות שבבסיס הקואליציה, שכמו שאמרתי בתחילת הדברים, היא קואליציה מגוונת, אולי אפילו מקוטבת, ויכולה להישען אך ורק על הסכמות. כאשר ההסכמות האלה מתערערות ומופרות, זה דבר בעייתי מאוד, ואני מאוד מאוד מקווה שהוא יתחיל פה ויעצר פה, ולא ימשיך הלאה. רגע, אבל החוק הזה, גברתי השרה, הוא חוק שהוא, יש איזשהו קונצנזוס לפחות, או היה קונצנזוס שמדובר בחוק ביטחוני, לאומי, חשוב, כדי למנוע כל מיני... לא.
זה לא נכון, עטילה. אין קונצנזוס כזה. אני יכולה להגיד לך, במתווה למשל שאנחנו הגענו אליו בפעם הקודמת שלא קוים, אנחנו ביקשנו מעמד לנשים שנמצאות כאן 30 שנה. הם לא איום ביטחוני, הם לא, בטח לא איום דמוגרפי, הם לא איום משום צורה, הם פשוט בני אדם ובנות אדם, שרצה גורלן והתאהבו במי שהתאהבו והתחתנו. אבל שרת הפנים עובדת מאוד קשה כדי להעביר את החוק הזה, וכל הקואליציה סביב החוק הזה, ואת אומרת לנו עכשיו אנחנו פשוט מצפצפים על המאמצים האלה. שימי לב שזה כבר נושא שני במחלוקת, אביתר וחוק האזרחות. תראה, מרץ, בהקשר של חוק האזרחות, הייתה השיאה הכי אמינה והכי נאמנה. באמת, אנחנו הצבענו הצבעה שמאוד מאוד קשה לנו, תמורת מתווה, כי רצינו גם להביא הישג לאנשים האלה, ואתה יודע, צריך לזכור שמאחורי כל חוק, חוק זה לא רק אירוע פוליטי לרכילות, אתה יודע, השבועית. זה חוק שנוגע לחיים של בני אדם. אנחנו הסכמנו להצביע בעד ולבלוע, ממש לבלוע את הצפרדה הזו, תמורת מתווה שישפר את חייהם של אותם אנשים ונשים. המתווה הזה לא קוים. מי יכול, שמאל, ימין, עיתונאים, פוליטיקאים, מי יכול לומר שאם הייתה הסכמה והיא לא קוימה, אז אוקיי, אז נמשיך הלאה כאילו כלום, וניתן שהפרת ההסכמה הזו היא כאילו דבר שעובר כדבר של מה בכך. לא, זה לא המצב, זה לא יקרה, זה לא נכון שיקרה, וגם לא נכון ללכת ולחפש ישועה עכשיו באופוזיציה שמאגפת את, את כל הקואליציה הזו מצד אחד ומצד אחד בלבד. בטח, הרי לכל דבר אפשר להשיג רוב באמצעות האופוזיציה. אבל השאלה, גבירתי, אם לא הפכתם לניהיליסטים, על הניהיליסטים של הקואליציה, כל דבר ישר לקפוץ עם לא. אני ממש לא חושבת. אבל זה בדיוק העניין, שזה לא כל דבר. אני מזכירה לך שוב שאנחנו כבר הצבענו בעד החוק הזה, תמורת הסכמה שלא קוימה. איפה, למי אתה בא בטענות לניהיליזם? למי שהתנהל לפי ההסכמות, או למי שהפר אותם ועכשיו מבקש על זה פרס? אז מה את אומרת, שהקואליציה הזאת לא יודעת לעמוד בהסכמים? אני חושבת שהייתה כאן הסכמה שלא קוימה, ולכן צריך לכבד את מרץ ואת ההסכמה עם מרץ, לא ללכת עלינו בתדרוכים ולקרוא לנו בכל מיני שמות, אלא להבין שיש כאן אירוע שבו אנחנו באנו בלב פתוח, בנפש חפצה, הצבענו הצבעה שמאוד מאוד קשה לנו, מאוד קשה לציבור שלנו מבחינה אידיאולוגית. מה שהובטח לנו, ושוב, זה לא לנו אישית, זה אף אחד לא לקח פה איזה מעטפה לכיס, זה הובטח לבני אדם, לאנשים שבסך הכל רצינו לשפר את מצבם. זה לא קרה, זה לא קוים, ולכן צריך לחזור אחורה, או לקיים את ההסכמה, או למצוא נתיב אחר, אבל בטח לא ללכת לנו על הראש עם איומים ותדרוכים. כן, טוב, בואי נדבר רגע על מה שהיה בבאר שבע, הצעירה טף, אוקיי? שמעת את זה, אני שואל אותך עכשיו גם כלוחמת פמיניסטית, כן. וגם בכלל כשרה בממשלה, אומר שוטר לצעירה שפונה עליו, תתאבדי בשקט. תראה, זה ממש מזעזע, זה ממש השערות צומרות למשמע ההקלטה הזו. אני חושבת שאחד מנושאי המיקוד שלקח שר הבריאות ממפלגתי, ניצן הורוביץ, בקדנציה שלו זה נושא בריאות הנפש, וכשמסתכלים על הדברים האלה אפשר בדיוק להבין למה. זה לא רק השוטר שאמר לה את הדברים המזעזעים האלה, זה גם מערכת שלמה שבעצם לא נתנה מענה למצוקה הנפשית, וזה דבר שבאמת, אתה יודע, הקורונה תחלוף, הרבה דברים יעברו, אבל בריאות הנפש זה חלק מרכזי מהחוסן שלנו כחברה, ואני מאוד שמחה שבאמת שר הבריאות לקח את הנושא הזה כנושא ליבה. כן, אבל זה עניין של משטרה. אתה יודע, אם יש סיבה שלמה אנחנו רוצים שה... שר לבטא. לא, תראה, נחשף אותו משפט של המשטרה, אבל נחשפה גם מסכת של כשלים בטיפול באותה צעירה, גם במוסדות בריאות הנפש. זה מערכת שלמה שמקומה יותר במקום של הרווחה. בסוף אותה שיחה למשטרה, שהיא באמת שיחה מזעזעת, היא סוף הדרך. זה באמת הקש ששבר את גב הגמל, אבל לפני כן היה כשל בטיפול. ובאמת אני אגיד אמירה, ניקח את זה רגע, ננתק מהמקום הפוליטי, אם יש סיבה למה הממשלה הזו צריכה להמשיך לעבוד, זה כי במערכת הבריאות ובהגנת הסביבה ובכל אותם דברים שעושים, במקרה אמרתי מהמפלגה שלי, אבל זה רק במקרה, באמת חזרנו לעבוד, אתה יודע, אני נפגשת כל שבוע עם ראשי ערים שאומרים לי, הם נבחרו לפני 3 שנים ועכשיו זה פעם ראשונה שהם ראו תקציב מדינה שעובר והתקציבים מתחילים להגיע והעבודה כן, מתחילה להתרחש. כן, אבל בסוף, אבל משהו, אני חושבת שהרבה אזרחי המדינה רואים את זה, אני אגיד לך מה, והם רוצים שנמשיך לעבוד שינוי, ושלא... שינוי, גברתי השרה, הוא צריך להיות גם בתחושה. שינוי צריך להיות גם בתחושה שאומרת, וואלה, השתנה משהו גם, וזה מחלחל למטה. זה לא מספיק שאתם בממשלה יושבים שם, התחלפו הפרצופים על הכיסא. זה לא מספיק, כי מה זה שינוי? שינוי זה יחס לאזרח, שינוי זה שלטון החוק, שינוי זה
טיפול בבת החולאים שהצטברו. דיברנו פה עם פרופסור דודוביץ' על מערכת הבריאות ועל ההזנחה. לא חסרים דברים, אבל אם זה לא מחלחל למטה, אז מה זה שינוי? אני מסכימה איתך, אטילה, אני מסכימה איתך ב-100%, ואני חושבת שאיפה שלא תפנה, שוב, נתתי דוגמאות בריאות, סביבה, אבל יש עוד דוגמאות, אנחנו רואים עכשיו באמת, מערכת הבריאות זה דוגמה נהדרת, הזנחה של עשרות שנים, לא של שנים, של עשרות שנים, ובתקציב הזה, לדוגמה שעבר, זה תקציב עם בשורה מדהימה בתחום הבריאות, זה לוקח זמן להנחיל את זה ולחלחל את זה, בדיוק כמו שאתה אומר למטה. זאת הסיבה שאנחנו רוצים להישאר, שהממשלה הזו תישאר ולהמשיך לעבוד בה. וזאת הסיבה שצריך לכבד את כל השותפים בה, כדי שזה ימשיך לקרות. טוב, לסיום, התו הירוק ביטלתם אותו, צריך לומר. האם, גבירתי, את שלימה עם ההחלטה הזו? האם את חושבת שזה דבר נכון לעשות, לבטל את התו הירוק, לחזור לחיים נורמטיביים מלאים? תראה, המדיניות של הממשלה משתנה בהתאם למדיניות של הנגיף, שהוא כופה אותה עלינו. אנחנו לא בדיוק קובעים את זה ולא מחליטים את זה, אלא מגיבים למציאות משתנה. אגב, זה דבר שרואים אותו בכל העולם. בנקודת הזמן הזו, מומחים אמרו, אנשי מקצוע, שאני אישית חושבת שמאוד מאוד חשוב להקשיב לאנשי המקצוע בניהול המגפה הזו ולמומחים, בסך הכל זה מגפה שמבוססת על מדע ועל רפואה, אמרו שלתו הירוק אין כבר יעילות במצב הדבקה כזה, צריך לעבור לצד השני שזה לחזק את מערכת הבריאות, כמובן להתחסן וכמובן להמשיך ולעקוב. אני מאוד מאוד מקווה שהתחזיות יתאמתו ובאמת אנחנו נראה את אותה ירידה גם במאושפזים ובחולים הקשה במקביל להפחתה לירידה במאומתים. נקווה שלא יבוא וריאנט נוסף ויתרוף לנו את הקלפים ונצטרך להתמקד באמת בשיקום הכלכלה, החברה ולהמשיך באמצעי הזהירות שמתאימים להתנהגות של המגפה באותו זמן. כן, טוב, יש פה כל כך הרבה דברים שאתם צריכים לטפל בהם, שבאמת, אני לא רוצה עכשיו להסתכל מי... אני מסכימה איתך. לא, באמת, ואת יודעת, בשבוע שעבר, ביום רביעי, הייתה היסטריה סביב הקטם שהתגלה, ואז התברר כלא קטם שמן למזלנו, אבל גם בתחום הזה, נדמה לי שאתם ממש לא מוכנים, זאת אומרת, המדינה לא באמת באחות לטפל במפגע סביבתי כזה. לא, אז דווקא פה אני חייבת לומר, מכיוון שבאמת הייתי שם בחדר המצב במשך יום שלם, אני חייבת לומר לך שדווקא כאן זה היה לנו סוג של תרגיל על יבש שהוציא אותי אופטימית. באמת הפעלנו את כל המערכות, החל ממערכת הביטחון ועד הרשויות המקומיות ומתנדבים ואזרחים, הכל עבד ותפקד ותקתק לפי התרגולת. יש דברים, אתה יודע, אם היה מגיע כתם שמן ושערה, הייתה מביאה אותו לחוף, יש דברים שקורים, אבל אנחנו צריכים לעשות את הדברים הנכונים כדי א', להיערך אליהם, וב', להתמודד איתם כאשר הם מגיעים, ופה הייתה לנו באמת הפעלה של כל המערכת על יבש, אנחנו גם סיכמנו על הפקת לקחים מהאירוע הזה, על מנת שאם חס וחלילה יקרה דבר כזה נוסף, אז אנחנו נהיה ערוכים אליו. זה גם רמז לנו שאנחנו לאט לאט, אבל מהר מהר צריכים להיפרד מהנפט, מהתעשיות המזהמות, כי אתה יודע, ברגע שיש נפט בעולם, אז יקרו גם תקלות, אבל כשאנחנו מסתכלים 30 שנה קדימה ורואים את עצמנו בעולם עם מאופס פלטות ועם אפס דלקים, שימוש בדלקים פוסיליים, אז זה מראה לנו שזה גם עולם שבו תקלות כאלה ילכו ויפחתו ואפילו יתאפסו. אוקיי, השרה זנדברג, תודה רבה לך, גבירתי, על הדברים האלה. תודה רבה, תודה ושבוע טוב.